בוקר טוב. אם אני רוצה לתמצת את דברי קודמיי, אני חושב שכל אחד יתרכז באמת בתחום שממנו הוא בא, החל מהרקטור של הקריה האקדמית, שדיבר בצורה מרגשת על התוכניות המיוחדות של הקריה הזאת, שבאמת היו חידוש בשבילי, אבל כשהרקטור בא לפתוח כנס כזה, באמת צפוי שבזה הוא יתרכז. לאחר מכן דיברה עמיתתי עורכת הדין מירה היבנר על ראשיתו של החוק מנקודת המבט של משרד הבריאות, ו-20 שנה לחוק הזה, ואני באמת אנסה לתמצת ואחרי זה לעבור מנקודת המבט שלי, כן, את בכל זאת באה ואומרת שלמרות שלחוק היה מסר מחנך, אנחנו לא חונכנו, ובצורה הכללתית למדי, מירה ידידתי, אמרת שכל רופא יושב מול מטופל, כאשר עיניו אינם נשואות למטופל, אלא למחשב, ולאחר מכן ידידי פרופסור אלק אבירם, תכף מגיע לחבר הכנסת רן כהן, דיבר גם על הרופאים שהיו אז ערב החוק אויבי העם. הייתי רוצה לדעת מה אתה חושב היום לגבי עמיתינו הרופאים, האם הם עדיין אויבי העם, אולי בפאנל תגיד את דעתך. ובאופן טבעי פרופסור אבירם, שעומד מזה שנים רבות בראש המכון לחקר מדיניות בריאות, שתפקידו על פי החוק לחקור את חוק ביטוח בריאות ממלכתי, מחה בצדק על דלות המחקרים ככל שהם קשורים לחוק החשוב הזה, חוק זכויות החולה. וחבר הכנסת לשעבר רן כהן, שגם דעתו על הרופאים דאז, ואינני יודע אם היום, לא הייתה מן המשובחות, גם ככה פחות או יותר היינו אויבי העם, ועל רקע אויבות העם הזאת נולד החוק בכנסת, תיארת את הצורה האקראית שבה הוא נולד. ושוב, ידידתי עורכת הדין טלי חלמישני, מנקודת המבט של מנהלת ותיקה של החברה לניהול סיכונים, שתפקידה סך הכל הוא גם לשפר את איכות הרפואה, אבל אני חושב שפעילות ניהול סיכונים בארץ שהתחילה הרבה לפני החוק, לא הרבה, 3-4 שנים לפני החוק, בתחילת שנות ה-90, הביאה לשיפור איכות הרפואה ובטיחות החולה ללא צל של ספק, למרות שהיא יצאה מהתחום הצר של מניעת נזקים יתרוגנים, על מנת שרופא לא ייגרר לתביעות בגין רשנות רפואית, זה בהחלט התפתח לתנועה רחבה של בטיחות ואיכות, אבל את דיברת בעיקר על המחאה של החוק שאיננו מעניק חיסיון. אני בא הנה אחרי 28 שנה של ניהול בית חולים, שיש בו היום 750 רופאים ו-1,300 אחיות, לייצג דעה שאולי היא קצת שונה. אם נדבר על הרס הרפואה בישראל, הרס בעין ובסין בסוף, אז אין ספק שהרפואה בישראל נוסדה כרפואה פטרנליסטית הרבה יותר מאשר הרפואה האמריקאית. למרות שאנחנו כולנו לומדים מספרי הרפואה האמריקאים, גם בית ספר לרפואה הראשון בירושלים שנפתח בשנת 49, ולימדו בו בעיקר רופאים יוצאי האסכולה האירופית, ספרי הלימוד עם ספרי לימוד אמריקאים. אבל איכשהו השתרשה בארץ בתחילת קיום המדינה, סוף שנות ה-40, שנות ה-50 ושנות ה-60, האסכולה האירופית המאוד פטרנליסטית ברפואה, של ההר פרופסור, של המעמד באמת של הרופא, שהביא למסקנה הזאת של פרופסור אבירם, שאנחנו נתפסנו כאויבי העם. ועל רקע הדבר הזה, על רקע הפטרנליזם ברפואה שפיגר אחרי העידן האוטונומיסטי ברפואה שהתפתח בארצות הברית. כדוגמה, אני רק יכול להביא את נושא הדעה השנייה, שבארץ באמת אולי לא בצורה כל כך חמורה כמו שאתה תיארת את זה, רן, שהיה חשש נורא והיום לבקש דעה שנייה, אבל אין ספק שלא הגענו למצב האמריקאי, שכבר לפני 40 שנה פציינט לא היסס לבקש דעה שנייה, והרופא תמיד הגיב באותה צורה. שלף את העט, היום זה את המקלדת, כתב מכתב לזה שאליו מיועדת, שהרופא החולה רוצה לקבל ממנו דעה נוספת, ותמיד סיים את המכתב הזה במילים, It is my pleasure to share with you the responsibility for taking care of this nice patient.
כל הפציינטים הם נחמדים, ואני מודה לך, ופליז דונט הזיטייט, אם יש לך שאלות, אתה יכול להתקשר, ולדבר הזה לא הגענו. אני מתאר את זה בכוונה, את הפרטרנליזם שיותר בלט אצלנו, למרות שהוא גם שלט באירופה, כי זה היה הרקע החברתי שבו הכנסת, גם אם זה נולד באקראי, המחשבות אצלכם, אנשי זכויות האזרח, לחוקק חוק כזה, כמעט לראשונה בעולם, חוץ מאשר פינלנד, בא על רקע הפטרנליזם שבלט אז ברפואה, ושלחתם באמצעות הכנסת כנציגת החברה מסר מחנך לרופאים, אתם חייבים להיות פחות פטרנליסטים. ומהבחינה הזאת יש הרבה מאוד חיוב בחוק, אני מסכים עם טלי שלא בטוח שרק החוק חינך את הציבור, כי באמת חלו תמורות בחברה כולה, אנחנו מתייחסים אחרת גם למי שמוכר לנו מכונית היום, וגם למי שמוכר לנו נעליים, ואנחנו נכנסנו לעידן של זכויות הפרט, לתמורות חברתיות באמת של שקיפות רבה מאוד, ובד בבד עם זה, החוק באמת על הצורך הבסיסי להזדהות, ובתקנות לחוק הופיעו גודל האותיות של שם הרופא או האחות שחייבים להופיע על התג, 5 מילימטר, זה מופיע בתקנות, גובה האות, על מנת שעם הנטייה הנלוזה שלנו להגיע למטופל בבוקר ולא להגיד לו בוקר טוב, שמי פרופסור הלוי, כן, או אני האחות זאת וזאת, אז יש אותיות בגובה 5 מילימטר שהוא יוכל לראות ממיטתו, זה מה שהחוק דרש, כי באמת זאת הייתה המציאות, ואני חושב שהיא השתנתה מאז, והיא השתנתה מאז גם בעקבות החוק וגם בעקבות התמורות החברתיות, ולגבי הטענות שלך מירה על הפקולטאות לרפואה, אנחנו מלמדים את החוק בפקולטאות לרפואה, והנושא של אמפתיה, והנושא של להסתכל בגובה העיניים, שקצת נסוג אחורה לאור כניסת המחשבים והעידן הדיגיטלי, הוא מוטף היום, ולפי גיל המטפל, את יכולה לראות איך הנושא הזה של זכויות המטופל וההסתכלות עליו והאמפתיה וההקשבה לו, אני חושב שהוא הולך וגובר עם הזמן, ולחוק באמת הייתה תרומה גם בנושא ההזדהות, גם בנושא דעה נוספת, גם בנושא הסכמה מדעת. אני מסכים שהדפסים היהודיים זה אחד ההישגים הגדולים מאוד של החוק, ושהוא טוב גם לפציינטים וטוב גם למטפלים. אז עד כאן החיוב שבחוק. בכל זאת, דברים שצריכים שינוי. סעיף ההסכמה מדעת, סעיפים 13, 14, 15, בעיקר סעיף 13 לחוק, הוא סעיף, אני רשמתי לי פה, לא, אין לנו את הזמן להקריא אותו, אבל אם מתרגמים אותו כלשונו, משמעותו היא למעשה שכל אימת שיש אינטראקציה בין מטפל למטופל, ולאו דווקא רופא, זה יכולה להיות האחות, שמחלקת את התרופות בשעות הבוקר ונותנת למטופל לראשונה תרופה מסוימת, ניקח לשם דוגמה בטא בלוקר, תרופה מאוד מאוד שכיחה שמשמשת גם לטיפול ביתר לחץ דם, גם באנגינה פקטוריס, מקבלים אותה אחוז גבוה של החולים המבוגרים, היא צריכה בפירוש ליטרלי של סעיף 13 לומר לו, תראה, התרופה הזאת היא תרופה יעילה, אנחנו נותנים לך אותה עבור יתר לחץ דם שאתה סובל ממנה, אתה מקבל אותה לראשונה, אבל תדע לך, היא עושה 1-2% של אינונות, בערך ב2% מהמקרים היא גורמת לחלומות בלהה, יכולים להיות לך כאבים ברגליים וכיוצא בזה. למזלנו, המערכת לא עשתה אינטרפרטציה ליטרלית של סעיף 13, וגם המערכת המשפטית, ופה טלי, אני מקווה שאת מסכימה איתי, הפאניקה הגדולה שאתה תיארת אותה בקרב הרופאים הייתה, של מבול של תביעות משפטיות, על נושא של תקיפה, על נושא של אי-הסבר, והמבול הזה, תוך שימוש בסעיפים האלה, תקני אותי אם אני זוהה הפסיקה שאני עברתי אליה, לא הגיע. לא הגיע, והחשש היה חשש שווא. ולכן, למרות שיש לי מחלוקת עם הדרישות הפרטניות מדי של סעיף ההסכמה מדעת ורמת ההסברים שיכולים להגיע גם לכדי הפחדת החולים, הפסיקות היו אחרות, יש למשל את פסק הדין, נדמה לי אדנה, של השופט תיאודור אור, כן, שבו מנותחת בניתוח קיסרי פיתחה תסחיף מוחי, והוגשה תביעה על זה שלא הוסבר לה, שבעקבות ניתוח קיסרי יכול להיות גם תסחיף מוחי. והפסיקה של בית המשפט העליון הייתה שיש גבול לנדירות התופעה שמחייבת הסבר, בשביל שחולה
צעירה, לא חולה, יולדת צעירה שעוברת ניתוח קיסרי, תפתח תסחיף מוחי, צריכה להיות לה קודם כל מועדות, שנית, בשביל שהתסחיף יגיע מהרגליים, צריך להיות לה גם חור במחיצה בין הפרוזדורים, PFO, פטן פורמן אובלה, ואז זה עובר למוח, וזה באמת מה שנקרא בתלמוד מילתא דלא שכיחי, דבר שאיננו שכיח, שעליו אומרת הגמרא, לא גזור ברבנן, לא גזרו עליה תלמידי חכמים. אז גם בבית המשפט העליון שלנו, למרות שהמחוקק בהגנה על האוטונומיה המוחלטת של המטופל, קבע סעיף 13 שמנוסח בצורה דרקונית למדי ולמעשה מחייב להסביר כל סיבוך, בית המשפט העליון לא נגרר אחרי הדבר הזה, וקבע שסיבוכים נדירים לא צריכים להיות מוסברים, והמטפל לא ישלם על זה, ולא יחויב בדין על זה שהוא לא נתן הסבר נדיר, כי למתן הסבר נדיר זה לא רק שזה לא בכדי שיעשה מבחינת הזמן, אלא זה גם מבחינת ההפחדה. על טופס הסכמה לקולונוסקופיה בארצות הברית, מופיעות המילים בסוף ההסכמה, death is a remote possibility. אם אצלנו, במדינת ישראל, על הרוב היהודי שלה ועל המיעוט הערבי שלה, היה מופיע בטופס הסכמה מדעת לקולונוסקופיה, מוות היא אפשרות רחוקה, כל תוכנית מניעת סרטן הקולון לקולונוסקופיה הייתה מתה מיטת נשיקה. ולכן, כן, ולכן צריך להבין שיש גם מגרעות, וזה השגות שלי על סעיף 13. יש לנו סשן אחר הצהריים על נושא ועדות בקרה ואיכות, בוועדת בדיקה, ולכן אני לא רוצה להרחיב, אבל גם שם אני מסכים עם טלי שהחוק חוקק, יצא חוק, למעשה נכנס לתוקף באוגוסט 96, כאשר פסק הדין של השופט ברק גלעד נגד הדסה ניתן בנובמבר 95, כלומר 10 חודשים קודם לכן, ולכן הדיונים לעיצובו הסופי של החוק, אני השתתפתי אז באמת בוועדת העבודה והרווחה ובדיונים שהתקיימו בה, היו בצל הפסיקה הזאת. וצריך להבין, ואני אגיד את זה ביתר פירוט אחר הצהריים, שהפסיקה הזאת, פסק דין גלעד נגד הדסה, שינה את הרפואה במדינת ישראל. ושינה אותה מאוד לרעה. אני גדלתי בבית חולים בלינסון, גדלתי מקצועי, שבו פעם בשבוע, באולם לפקוביץ' היו בו 400 מקומות, היו עומדים מנהלי מחלקות ומקללים זה את זה, לכאורה נשמע נורא והיום. על מה זה נקרא מקללים זה את זה? היו דנים על מקרה ספציפי במסגרת CPC או במסגרת איזשהו דיון קליני, מה היה צריך לעשות לחולה הזה שתוצאת הטיפול בו לא עלתה יפה, על מנת שתוצאת הטיפול הייתה טובה יותר. והיו אומרים, אתה צודק, לא אתה צודק, אתה רצחת את החולה, גם משפטים כאלה נאמרו. אבל מתוך הדבר הזה של שיח תלמידי חכמים, דברים התבררו. אין דברים כאלה היום. הם לא קיימים בשום מקום. ה-CPC'ים כמעט עברו מן העולם. וזה פסק דין גלעד נגד הדס. ובלי שאני אחשד במיזוי בית הדין, וגם אני הלא משפטן, חושב שהשופט ברק, אולי גדול המשפטנים שקמו לה בישראל, אבל בפסק דין הזה, כששאל אותו עורך הדין של הדסה, עורך הדין עוזיאל, מה יהיה על שיתוף הפעולה של הרופאים בנושא תחקירים רפואיים, אם אתה חושף אותם בצורה כזאת, הרי אנחנו יכולים לצפות מהרופאים שלנו לכל דבר, אבל לא שיפלילו את עצמם. ענה השופט ברק, חזקה על שבועת היפוקרטס שתביא את הרופאים לשתף פעולה. והרפואה במדינת ישראל השתנתה מאז, וחוק זכויות החולה שנחקק 10 חודשים לאחר מכן, לא תיקן אותה בסעיפים 21-22 שלו, ואני אסתפק באמירה הכללית הזאת בנושא הזה. ולסיום, רק מילה על ועדות האתיקה, שגם הן מחייבות שינוי ללא צל של ספק. רבותיי, ממנים ועדת אתיקה בכל מיני נסיבות. אין תקנות מתי צריך למנות ועדת אתיקה. ולכן 26 בתי החולים הכלליים בישראל נעים החל ממינוי ועדת אתיקה פעם בשבוע, וכלה בזה שמאז החוק מינו 3 או 4 פעמים, דרך אגב אני בבית החולים שלי מינינו 4 פעמים ועדת אתיקה במשך 20 שנה. מה לשון החוק לגבי ועדת אתיקה? שוב, הנושא של השקיפות, רופא חייב לספר למטופל כל דבר שקשור בו, אתה בצדק.
באת ואמרת, מה זאת אומרת, הרשומה הרפואית שייכת לחולה? יש פסיקה שאומרת שכל מה שנעשה בגופו של החולה, זכותו של החולה לדעת. אבל אנחנו שוכחים גם את זכותו של החולה לא לדעת. והחוק נדרש לדבר הזה באומרו שכל אימת שמטפל רוצה להימנע מלמסור מידע רלוונטי לגבי הפרוגנוזה או לגבי הטיפול בחולה לחולה מכיוון שהוא חושב שזה יזיק לו עולה, יש צורך למנות ועדת אתיקה אשר תשמע את הרופא הזה ותתיר לו לא להימנע מלמסור את המידע. רבותיי, הסנריו של שיקול דעת, האם למסור מידע זה או אחר לרופא, הוא סנריו שבבית חולים בין 1,000 מיטות, כמו שערי צדק, לרחתי, מתרחש 100 פעמים ביממה. ההתחבטות הזאת, כן, ההליכה שלי במסדרון, אני ניהלתי עד לא מזמן את אחת המחלקות הפנימיות בשערי צדק, במשך הרבה מאוד שנים. ההליכה במסדרון, כאשר אשת המטופל תופסת אותי בדש בגדי ואומרת לי, אתה מכיר אותו יומיים אצלך במחלקה, אני מכירה אותו 40 שנה, אם אתה תספר לו שיש לו סרטן, הוא קופץ. שיקול הדעת אם להיענות לאותה אישה או לא, הוא הסנריו השכיח ביותר בחיים היומיומיים בבית חולים. אז לך תמנה ועדת אתיקה, כל אימת שאתה רוצה לקבל אישור, לא למסור מידע כזה למטופל. כך שסעיף ועדות האתיקה חייב להשתנות, זה לא המקום פה להרחיב לאיזה כיוון. יש לנו סשן, יש לנו סשן שלם על זה בכנס. הוא פשוט לא, כרגע לא מנוסח בצורה שהיא מעשית ופרקטית, לא רק בנושא של מסירת מידע לחולה. אני באמת אסיים בסיפור אחד מהחיים, אני יכול לעבוד פה בהרבה מאוד סיפורים לאחר באמת ניהול בית חולים גדול במשך כל כך הרבה שנים, אבל בערב ראש השנה לפני שנתיים מטלפן לי הרופא התורן במחלקה הכירורגית ומבקש את עצתי ואומרת, תראה, יש לנו פה חולה בת 80, צלולה לחלוטין, ברת שיפוט, שהגיעה אלינו עם חסימת מעיים על רקע הידבקויות. הסיבה השכיחה ביותר לחסימת מעיים מכנית היא על רקע ניתוחים קודמים שיצרו הידבקויות בבטן, והיא מסרבת ניתוח בשום אופן. מוצע הטיפול השמרני, זונדה וכו', היא לא הגיבה לטיפול שמרני, רוצים לנתח אותה, ניתוח פשוט. זאת אומרת, אני לא התמודדתי עם הרדמה בפעם הקודמת, עדיף לי למות. לא רוצה ניתוח בשום אופן. מה לעשות? אני מאמין שתפקידו של מנהל בית חולים במצב הזה, זה קודם כל לבוא ולשכנע, לנסות לשכנע את המטופלת, מתוך התקווה שלפעמים באה לי מתיישמת ולפעמים לא, שהוד מעלתו מנהל בית חולים, בעצם בואו, כן, יעודד את המטופלת. והמטופלת לא הסכימה בשום אופן. אני לא רוצה, מוטב לי למות, רבותיי, זאת אישה בת 80 צלולה לחלוטין. זאת אומרת, רואים בעליל כל מי שמקשיב לה, שלמרות שהיא ברת שיפוט, הנימוק הוא נימוק לא רציונלי. עכשיו, יש לקונה בחוק, זה הדבר האחרון שאני אומר, אין פתרון לחולה כזאת בחוק. שלושה רופאים לחתימה זה כשלא ניתן לקבל הסכמה מהחולה. לא, לא בטוח. בסכנה מיידית. מה אתם עושים עם חולה שהיא ברת שיפוט לחלוטין? זמן לוועדת אתיקה אין לכם לכנס. ערב ראש השנה, שעה 2 אחר הצהריים, חסימת מעיים, הולכת ונהיית ספטית, מקיאה את נשמתה, מתייבשת, אפשר לתת כמובן עירוי נוזלים. מה אתם עושים? נכנס למצב חירום רפואי. זה 3, 15-3. נכנסה כבר, ספטית. מחכים שתחמיר. אבל החמירה כבר, החמירה. תקרו את החוק, אין פתרון בחוק. מצב חירום רפואי מאפשר 3 רופאים. לא כשהחולה בר שיפור. מי אמר? לא, זה לא נכון. מי אמר? זו שפה רגעת. לא כתוב. זה לא כתוב. לא, אנחנו מכירים מצוין. רבותיי, מאוד קשה לעמוד בפני חולה כזאת. נכון. יחד עם 3 ילדיה שמנסים לשכנע, אתה אומר, אתם לא תנתחו אותי. זה לא הסעיף שלגביו ניתנה העצה של 3 רופאים.
יש אבסורד, אם לא תפרש כך שבמצב של חירום רפואי, גם אם החולה מתנגד, אתה יכול לבצע את זה, אנחנו לא מדברים על חולה נוטה למות כמובן, אז יש אבסורד, כי במצב של סכנה חמורה לגוף, אז אתה יכול לעשות משהו נגד זה, ובמצב של חירום אתה ידיך כבולות, לא הגיוני, לא הגיוני, ולכן... אז אני אומר, צריך פרשנות, אז אני מסכימה ששווה הבהרה בחוק של העניין הזה, אבל כל פירוש אחר, כאילו שבמצב של חירום רפואי אתה... בהחלט שווה... אין לך פתרון, את חייבת לפרש אותו ולהגיד שזה חל גם על זה. גם אם החולה אומר לא. עם כל הקושי, ואכן, זה מה שאנחנו עשינו בסופו של דבר, וכשהגעתי לבקר אותה יומיים אחרי זה, היא הודיעה לי, אני בטוחה שזה היה בסדר, גם לא הייתם מנתחים, אבל תביעה תקיפה לא תוגש. בקיצור, יש גם לקונות בחוק, אבל סך הכל, אם אני מסכם את דבריי, החוק בא בזמן, צריך לשבח את המחוקק שהוא העלה אותו, זה קצת קשה היה, לא בצורה דרמטית שאתם תיארתם, אבל היה קשה לרופאים לקבל את זה, כי אם אני הייתי יודע, כשהתחלתי ללמוד רפואה בשנת 66, שנזדקק במדינת ישראל לחוק שבסעיף 2 שלו כתוב שמטרת חוק זה להבטיח למטופל טיפול נאות תוך שמירה על כבודו ועל פרטיותו, אני לא יודע אם הייתי הולך ללמוד רפואה, בשביל מה הלך ללמוד רפואה? בשביל להבטיח טיפול רפואי נאות, תוך שמירה על כבוד ועל פרטיות, עד כמה זה מאפשר? זה צריך חוק? כנראה שהיו נסיבות שהיה צריך אותו. טוב שחוקקתם אותו, ותודה רבה. אוקיי.